עכשיו אנחנו נעבור לפרופסור וולפסון, שידבר איתנו על ההשלכות של קיימות בנושא שימוש בקמינים. אוקיי, בוקר טוב לכולם, תודה על ההזמנה. אתם כבר נגעתם בכל מיני נושאים, אבל אני אנסה ככה קצת לחבר את הכל יחד ולהוסיף לתוך זה באמת את ההיבטים הסביבתיים, בריאותיים הרחבים יותר, ואני רוצה להסתכל על המערכת שאנחנו מדברים עליה, לא רק על הקמין עצמו, אלא על ההשפעות מהעצים שאנחנו צריכים לכרות בשביל הקמינים. לא תמיד אלו העצים שגידלו אותם במיוחד בשביל זה, אלא לפעמים זה כאלו שפשוט כורתים עצים ומוכרים אותם, וזה מאיץ כריתת עצים, ואנחנו יודעים את כל המשמעויות של החשיבות של עצים, גם מבחינת קיבוע פחמן, ספיגת גזי חממה בפוטוסינתזה, גם מבחינת ניקוי אוויר, אבל עוד הרבה תועלות בהקשר של קיבוע קרקע מסחף, ובנושא של מגוון ביולוגי, ועוד הרבה דברים אחרים. וכמובן שגם אם זה עצים שגודלו למטרה, נאמר, של שריפה אחר כך, אז עדיף היה שישארו כעצים ויתנו את כל התועלות האחרות שלהם ולא יישרפו. יש לנו כמובן שינוע ואת כל הדברים האלו, ויש פה הרבה משחקים סביב הדברים האלו, ואז אנחנו מגיעים אל הבית, אל הקמין שמשתמש בעצים. אנחנו תכף נדבר על הזיהום שיש. הזיהום הוא בתוך הבית קודם כל, והרבה פעמים אנשים פשוט לא מבינים את זה. יש משהו נורא רומנטי בקמין, באמת יש חום מאוד טוב, הרבה אנשים שמזגן מייבש אותם או דברים כאלה, ויש איזשהו חום מאוד טוב, יש ריח לפעמים כזה שהוא גם נעים, זה עושה לנו איזשהו משהו של אירופה וכדומה, אבל יש זיהום בתוך הבית, ויש זיהום החוצה, זיהום אל השכונה, זיהום אל העיר, וצריך לזכור שהזיהום הזה הוא זיהום בגובה הרחוב, בגובה הבתים של אנשים אחרים, ולא תמיד עם אמצעים מתאימים, מספיקים, נכונים, כדי להפחית את הזיהום הזה. ואנחנו צריכים להסתכל על המכלול הזה. אז ויקטור כבר דיבר, אז אני ממש ככה אעשה את זה בקצרה. אנחנו יכולים לראות כשאנחנו שורפים עץ, וגם אם נשרוף אותו בצורה מאוד מאוד יעילה, והוא יהיה נקי ולא יהיה בו מים וכן הלאה וכן הלאה, נפלטים לנו מזהמים שונים, אוקיי? מחלקיקים למיניהם, אבל גם תחמוצות חנקן, תחמוצות גופרית, פחמן חד חמצני, חומרים אורגניים נדיפים, כל החומרים האלו הם חומרים שמשפיעים על הבריאות שלנו באין ספור השפעות, כן? מהשפעות פשוטות של גירוי בקנה או בעיניים, ועד מחלות נשימה, מחלות לב, דם ואפילו סרטן. זה תלוי בריכוז, זה תלוי בסוג החומר, זה תלוי בכמה חומרים יחד יש, זה תלוי בעוד מזהמים שיש באזור, יש גם מכוניות, יש אולי תחנת כוח על יד, מפעל, זאת אומרת זה לא, אנחנו מסתכלים על קמין אחד בתוך הבית לבד וזהו, אין עוד השפעות אחרות, יש עוד קמין ברחוב אולי ויש מכוניות וכן הלאה וכן הלאה. וכל הדברים האלה משפיעים. חשוב מאוד לומר כשאנחנו מדברים על ההיבטים הסביבתיים הבריאותיים, הם כמובן משפיעים למשל בצורה אחרת על ילדים או על מבוגרים או על כאלה שיש להם מחלות רקע מאשר אנשים אחרים שהם בריאים יותר, ויש כמובן גם השפעה מצטברת עם הזמן, גם אם לא ביום אחד ולא בשנה אחת, אבל עוד שנה ועוד שנה יש השפעה. וכן, קשה מאוד לכמת ולומר כך וכך אנשים השתמשו בקמין, כך וכך אנשים נפגעו ברחוב או בעיר וכדומה, כמו שקשה לנו להגיד כמה נפגעים אפילו מתחנת כוח כזו או אחרת, מפני שהגורמים הם עוד פעם רבים במרחב, וחוץ מזה ההשפעות הבריאותיות על כל אדם הן אחרות, אבל ברור שזיהום אוויר גורם לתחלואה ולתמותה, אין ספק בזה, זה משהו שכן צריך להבין, ושוב בתחלואה במגוון מאוד מאוד גדול של מחלות. אז כמו שאמרתי, נתחיל בזיהום הביתי, כן? כשאתם מריחים ריח טוב בבית, כנראה שיש לכם זיהום בתוך הבית. זיהום הוא לא תמיד עם ריח רע. דרך אגב, מה שלא מריחים, למשל פחמן חד חמצני, הוא מסוכן מאוד, גם אם לא מריחים אותו. כן? זאת אומרת, זיהום לא חייב להיות עם ריח
טוב או עם ריח רע או בכלל עם ריח ועדיין הוא מזהם, חשוב להבין את זה. בנוסף לזה צריך לזכור שבדרך כלל אנחנו מפעילים קמין כאשר הבית סגור כולו, כלומר הוא לא מאוברר, אין חלונות, שיוצאי האוויר, נכנס אוויר, אין שום תחלופה, ולכן כל הזיהום מצטבר עוד יותר בבית, ויש לזה השלכות. עשו מחקרים בכל העולם מזיהום אוויר ביתי, ואני מדבר על זיהום אוויר ביתי של קמינים ולא על זיהום אוויר ביתי מלשרוף בתנור פתוח בבית, לבשל כמו שעושים בהודו במקומות כאלו. יש גם על זה מחקרים כמובן, רק שתדעו כ7 מיליון אנשים מתים בעולם בשנה מזיהום אוויר, כחצי מהם זה מזיהום אוויר ביתי, אבל רוב אלה מדובר במדינות שבהם עדיין מחממים או מבשלים במערכות פתוחות, ששם הזיהום הרבה יותר גבוה. אבל כשאנחנו מסתכלים על הבית שלנו, ואפילו אם המערכת סגורה, היא לא סגורה הרמטית, ויש מזהמים שמגיעים אל החלל של הבית שלנו, ומחקרים מצאו באמת מגוון מאוד מאוד גדול של השפעות. השפעות על נשים בהיריון ונשים מניקות, ועל העוברים שלהם והילדים שלהם. השפעות על מחלות של מבוגרים, והשפעות על האוכלוסייה כולה. חוץ מזה יש לנו זיהום אוויר מחוץ לבית. ארז כבר הראה קודם כל מיני השוואות, כן? ויש כל מיני גם אמצעים היום, אפילו בחוק בישראל, כדי שאנחנו נפחית את הזיהום הזה כשאנחנו לא חייבים אותו, כי בינינו כולנו נוסעים במכונית ויש זיהום, יש כמובן חלופות, תחבורה ציבורית, מכונית חשמלית, אופניים, או 1000 דברים אחרים, אבל לא נדבר עכשיו על זה. אבל כן יש חקיקה, למשל יש חקיקה על עישון, אסור לעשן בחללים סגורים, אפילו היום יש כבר תביעות ויש כבר החלטות לגבי שכן שמעשן במרפסת והאוויר המזוהם מהמרפסת שלא יכול להגיע אל הבית שלכם, כן? זאת אומרת, אז מצד אחד יש פה כן החלטה שלמרות שבן אדם לא החליט לעשן, הוא צריך להיות לא חשוף למפגע שמישהו אחר מטיל עליו. את אותו הדבר צריך אולי להשית במקרה של קמינים, וזה לא קיים כרגע מהבחינה הזו. למשל, אוטובוסים לא יכולים לחנות ולהשאיר את המנוע שלהם דולק, כדי לא לזהם. זאת אומרת, יש כל מיני דברים שקיימים בחוק כדי למנוע ולהפחית את ההשפעות של זיהום, והשפעות שהן או כתוצאה מפעילות המשק, או כתוצאה מהחלטה אישית כזו של כל אחת מאיתנו. ואני מדגיש את הדבר הזה, מפני שאחת הסוגיות שעולות כל הזמן בהקשר של הקמינים, זה אנחנו לא יכולים להגיד לאנשים מה לעשות בבית שלהם, או אנחנו לא יכולים להגיד לאנשים, אל תפעילו ככה או אל תעשו ככה. אז אני בהחלט מכבד את זכויות הפרט, ולא רוצה לקבול אנשים לכל מיני דברים, אבל אני רוצה להראות לכם שיש דברים שאפשר לעשות, גם בחקיקה, ובטח בפיקוח ואכיפה שתכף נדבר עליהם. כמה דברים כדי לרכז את כל מה שאמרו פה, כן? פשוט כדי לרכז. לפי דוח הפליטות לסביבה של מרשם הפליטות לסביבה, המפלס של המשרד להגנת הסביבה, שמונה את הפליטות מכל המקורות, כלומר מתחנות כוח ומתחבורה ומתעשייה ופליטות ביתיות וכדומה, כ10% מהפליטות השנתיות של חלקיקים משני הסוגים, PM10 זה החלקיקים הגדולים יותר, זה אומר 10 מיקרון, קטנים מ10 מיקרון, והם פחות מסוכנים, אם כי יש להם השפעות בריאותיות שונות על נשימה וכדומה, ו-PM2.5 שאלה חלקיקים שנכנסים, יכולים להגיע למחזור הדם שלנו, יכולים להגיע למוח שלנו, הם מוגדרים כמסרטנים, זה מזהם מסרטן. צריך להבין שחלקיקים, כמו שוויקטור גם הסביר, זה לא רק איזה חלקיק אבק כמו שאנחנו מכירים, מצטברים עליהם כל מיני מזהמים נוספים שנכנסים אל הגוף שלנו, הם מרכבים ממתכות והם מורכבים מכל מיני חומרים אורגניים, מסרטנים או רעילים וכדומה. ובנוסף לזה, כמו שאמרתי, יש עוד מזהמים אחרים. אם אנחנו מסתכלים רק על החורף ורק בצמצום על השעות שבהם מפעילים קמינים, אנחנו יכולים להגיע לכמעט 30-40% מסך הפליטות במדינת ישראל, כאשר שוב יש רק כ5-6% מהבתים בישראל שמפעילים קמינים. זה באופן כאילו מאוד ברור מראה שיש פה משהו לא פרופורציונלי, יש פה משהו לא הגיוני, שכ5% מהאנשים בישראל שהחליטו, כי זה מותר וזה חופשי, לחמם את הבית שלהם באמצעי מסוים, משיתים פגיעה משמעותית כזו על כ30-40%, על אחוז מאוד גבוה מהאוכלוסייה של ישראל, כן? ולכן אנחנו צריכים לקחת בחשבון, ושתדעו לכם שהמדידה של חלקיקים, ולכן אני מתמקד בה, המדידה של חלקיקים היא המדידה שכשה-OECD או גופים אחרים מודדים את התמותה
מזיהום אוויר, הם משווים, במדינת ישראל מדובר על כ-2,500 אנשים בשנה, המדינה מבוססת על מדידות של זיהום חלקיקי, לכן היא מדידה בחסר כי יש עוד מזהמים, אבל היא מבוססת על זיהום חלקיקי. בנוסף לזה, כמו שאמרתי, המזהמים האלו בבית ומחוץ לבית גורמים למגוון מאוד מאוד גדול של מחלות, באמת כמעט כל מחלה אפשרית, כן, כבד ולב וריאות וכליה, ויש מחקרים עוד פעם מכל העולם שמראים, יש גם מחקרים שמראים כאשר הפחיתו את השימוש בקמינים או במקורות זיהום ששורפים פחם או עץ דומים, איך התמותה ירדה, כן, זה לא רק לצד אחד, זה גם לצד השני. וכמובן צריך לקחת בחשבון שזיהום אוויר, תחלואה ותמותה, משיתים גם עלויות על המשק. אותן עלויות חיצוניות, מה שנקרא, שאנחנו לא כוללים אותן במחיר של אותם מוצרים, במחיר המזהם משלם, כן? מה זאת אומרת עלויות? אנחנו משלמים על בית החולים או קופת החולים, וכל אחד מאיתנו משלם גם על הדברים האלה, גם אם מישהו אחר הגיע לבית החולים, ואנחנו משלמים על אובדן כוח אדם או שעות עבודה במשק, כל הדברים האלה מקמטים אותם, אפשר, כמה שזה עצוב להגיד, אפשר לכמת כמה אובדן למשק זה מישהו שמת כתוצאה מזיהום, וכל הדברים האלה גם צריך לקחת אותם בחשבון. אני רוצה רק לומר משהו אחד על נושא של מדידות וכדומה, לפני שאני אכנס קצת יותר לפרטים של הקמין, אבל אני רוצה רגע לדבר על זה. בעקבות הרבה תלונות של זיהום ושל ריח, לרוב התושבים מרגישים ריח או רואים פיח, כן? אלה שני האלמנטים שבהם אנחנו עושים. מה שאנחנו לא רואים או לא מריחים, אנחנו לא יכולים לדעת שהוא שם, גם אם הוא שם. ובהרבה תלונות שיש ברשויות מקומיות בישראל, זה לא רק ברשויות כפריות, זה הפך לאיזה סמל סטטוס שבהרבה בתים פרטיים, גם ברשויות, כן, בערים, וגם כאלה שנמצאות על החוף ולא קרות וכדומה, יש קמינים. מקבלים הרבה תלונות, גם המשרד להגנת הסביבה, ובחורף 21 המשרד בחן את ההשפעה של חלקיקים נשימים עדיפים, אמרנו אלה המסוכנים יותר, ב4 יישובים בארץ, בהרדוף, כפר אדומים, ערד והר אדר, בעצם עם תחנות ניטור, אוקיי? עכשיו, הבדיקה שלו הראתה שאין כמעט אולי חריגה או שתיים בכל המדידות שנעשו כל כמה שבועות, אין חריגה מערכי הסביבה, אוקיי? זה נשמע נפלא וטוב, אבל אני רוצה רגע שאנחנו נדייק מה זה אומר ומה זה מודד. אז קודם כל, מה זה ערך סביבה? ערך סביבה זו הגדרה בחוק של ערך שמהווה איזשהו זיהום אוויר חזק שיכול לגרום לפגיעה בבריאות, והוא ערך לאכיפה, אוקיי? לעומת זה יש מה שנקרא ערך יעד, שהוא אותו הערך שמדבר כבר על החשש לסיכון או לפגיעה בבריאות של בני האדם, משהו יותר משמעותי. ערך הסביבה משקלל, אוקיי, נכון, בנזן הוא מסרטן, אבל מצד שני כולנו נוסעים ברכבים וכולנו צורכים חשמל, אז אין ברירה, נפלט בנזן. אז אם נחליט שיהיה פה 0 בנזן, אז נצטרך לסגור את הרכבים ונצטרך לסגור את תחנת הכוח. אז איך אנחנו משקללים את זה? עלות תועלת, אוקיי? או שוב, זה עצוב להגיד, אבל אלה המספרים. עכשיו אני רוצה שנבין, לפי ארגון הבריאות העולמי, ערך הסביבה של החלקיקים PM2.5 צריך להיות 15 מיקרוגרם למטר מעוקב. בישראל זה נקבע כערך היעד, לא מזמן, אבל ערך הסביבה הוא 37.5 מיקרוגרם למטר מעוקב, יותר מפי 2 מזה. הסיבה היא, לטענת המשרד להגנת הסביבה ואחרים, זה שיש אצלנו הרבה סופות חול וכדומה, ולכן צריך, אי אפשר להשית ערך נמוך כל כך, אבל אני רוצה להזכיר לכם קודם כל שלרוב סופות החול הם לא בחורף ולא בזמן שאנחנו מפעילים את הקמינים, ואני רוצה גם להזכיר לכם שאם יש ערך רקע מאוד גבוה, אנחנו צריכים עוד יותר להיזהר עם מה אנחנו מוסיפים לערך רקע הזה, ואיפה שאין סיבה להוסיף, אז לא צריך להוסיף. ועוד מילה אחת לגבי מדידה, תחנת ניצור ניצבת במקום מסוים, היא בטח לא ניצבת צמוד לערובה, או צמוד לבתים שנמצאים על יד הערובות, היא מודדת בתלות בכיוון ומהירות הרוח, ויכול להיות שמהירות הרוח או הכיוון לא יהיה לתחנה ואז לא יהיה מדידה, אבל בצד השני קיבלו את כל הזיהום, ולכן צריך לקחת בערבון מוגבל את המדידה הזו. אני לא מבטל אותה ולא אומר שהיא לא חשובה, אבל צריך להוסיף לה עוד מדידות וצריך ללמוד את זה יותר לעומק. יש לנו הרבה השפעות על הזיהום, מסוג העץ והרטיבות והוא צבוע וכדומה, עד סוג הקמין, התפעול שלו שמאוד חשוב. תמיד הקמין החדש הוא נפלא, אבל צריך לתפעל אותו וצריך לטפל בו,
וגם כמובן כמות הקמינים שיש לנו באותו רחוב, באותה שכונה, באותו עיר, כל הדברים האלה משפיעים. אבל שוב, השורה התחתונה שגם אם הקמין יהיה הכי טוב והכי נקי והעץ יהיה הכי, יש זיהום גבוה ואין סיבה. אין סיבה כי יש חלופות אחרות שיכולות לשמש גם במדינת ישראל, בטח בהשוואה למדינות אחרות בעולם, שכבר הזכירו את זה, אנחנו לא מדינה קרה כל כך, גם כשמדברים על ירושלים או על הר גבוה בצפון, באופן יחסי, ויש חלופות שיכולות לספק את זה, ולכן צריך גם להתייחס להקשר הזה. מילה אחת לגבי רגולציה ואכיפה ונסיים. הרבה פעמים אומרים רגע, אבל בדנמרק, בקנדה, בבריטניה, באירופה, בגרמניה, בכל מקום מחממים בקמינים, כן? אז תראו, הסוגיה הזו היא סוגיה שעכשיו עולה הרבה בכל העולם, בגלל ההבנה שיש פה זיהום מאוד מאוד כבד, ויש כל מיני מקומות שמנסים להסדיר את זה בכזה דרך או אחרת. זה לא פשוט בשום מקום להסדיר את זה, בגלל החשש לפגוע בעצם בזכויות של אנשים, בזכות שלהם להחליט איך הם מחממים טבק. עם זאת, אני רוצה להזכיר לכם, שגם כשהקמין שוויצרי, כשהמפעיל והאוכף לא שוויצרים, אז זה לא עוזר לנו שהקמין שוויצרי. והכוונה שלי, שבשונה ממדינת ישראל, במקומות האלה יש הרבה יותר פיקוח ואכיפה, ואם מישהו חורג ולא עושה ולא מתקין את הדברים כמו שצריך, אז יש הרבה יותר, רשויות מפעילות הרבה יותר כוח, כדי שתהיה פגיעה מינימלית בציבור, וזה מביא אותי למה שקורה בישראל, כי בישראל יש היום אפשרות על פי חוק לאכוף כל מיני דברים, עם בריאות העם ועם נושא של ריח וכל מיני דברים אחרים, יש היום אפשרות, האפשרות הזו ניתנה לרשויות המקומיות שלא משקיעות בזה שום מאמץ ושום דבר, אין להן שום סיבה מבחינתם לעשות את זה, גם כשמתלוננים תושבים, אני יכול להגיד לכם כתושב בבאר שבע, לא עיר כל כך קרה בישראל, שכשאני מתלונן לרשות המקומית, אז יומיים אחרי זה מתקשר אליי הפקח, איפה אתה גר? איפה אמרת שיש ריח? כשכבר זה בבוקר ולא בערב כשאני התלוננתי. יש גם כל מיני אפשרויות, והיום רשויות שונות במדינה כבר נערכות, רוצות, לפחות למנוע הקמה של קמינים חדשים על ידי כל מיני דברים בחוק, כל מיני הסדרים, חוקי תכנון ובנייה, כאלה דברים. אספר לכם שגם חלק מהרשויות פנו, כולל עיריית באר שבע, פנו למשרדי הממשלה, משרד הפנים שצריך לאשר, ולא קיבלו אישורים לכל מיני דברים כאלה, והמשרד להגנת הסביבה מאיזושהי סיבה, שוב ככה, עוצר את זה, לא נותן. מצד שני, המשרד להגנת הסביבה אומר, אבל כבר הרבה שנים אומר, שהוא מקדם איזשהו חוק עזר שיסייע לרשויות, אז אני אומר, מצד אחד אתה לא נותן לנו לקדם את החוקים שאנחנו רוצים כרשויות, מצד שני אתה אומר, אנחנו נסייע לכם לעשות משהו שיטייב את כל הדברים, ואנחנו בינתיים תקועים עם זיהום. אני רוצה פה להדגיש שוב ולומר, לרשויות המקומיות, זה לא פותר אותן, יש אחריות מאוד גדולה, כן לאכוף, יש רשויות שיש להן כל מיני חקיקות, כפריות דרך אגב, כמו מה גובה הערובה ומה צריך להיות וכדומה, אבל אף אחד אם הוא לא אוכף את זה, אז אין שום משמעות לדרישות האלה. ואני רוצה להציע לכולכם שאם אתם רוצים רומנטיקה ואתם רוצים משהו טוב, בנטפליקס יש את הדבר הזה, האח עם הרעש של זה, אולי חסר קצת הריח, אבל תאמינו לי, הריח מזהם, אז לא כדאי, ואפשר למצוא את החלופות. ורק לסיום אני רוצה לומר, אני הרבה שנים מתעסק בנושא הזה, כתבתי על זה הרבה, הרציתי על זה הרבה, גם ביישובים שיש מאבקים נורא קשים בין תושבים, אני מקבל פניות כל חורף מתושבים, שונים מה אני עושה, איך אני מתמודד עם זה מול השכן שלי, מול הרשות שלי, ואנחנו צריכים קצת טוב משותף, קצת לחשוב גם על מישהו אחר. אם אנחנו לא חושבים על הבריאות שלנו ועל הבריאות של הילדים שלנו, ואנחנו מתעלמים ויש לנו את כל ההמצאות למה לא, אז לפחות לחשוב על הבריאות של מישהו אחר. תודה.